איזשהו סיוע, אנחנו מעליך. אלופים יקרים, כאן קודקוד בהכרעה. אני מקבל כל מה שאני צריך כבר שבוע שלם. רוצה להגיד לכם שאני מרגיש אתכם איתנו כאן יחד עם הלוחמים ויחד עם עם ישראל כולו. זו מלחמה משותפת שבה כולנו נלחמים ומרגישים אחד את השני. אני כהנציג הקדמי של זרוע היבשה בחזית הלחימה מרגיש את חיל האוויר פה איתי בכל שלב, נעשים בלבניו ועד עכשיו. בעוצמה, חזק מתמיד, קרוב ואיתנו מאי פעם. רק תמשיכו ככה ואנחנו בדרך לניצחון. תודה רבה על השיחה. קודקוד, פיצוץ ממפקד חיל האוויר, רצינו לאחל לך הצלחה גדולה וחיפוק גדול לך, לכל החיילים, הלוחמים, ולדחוף קדימה, כמו שאומר פה מאזי. רות, כאן קודקוד, תודה רבה. לכן, תודה רבה על כל העזרה הצמודה. עם מספרת תקיפות פנומנליים. הרגשנו את החיבוק הגדול שלכם לכל אורך הדרך. קודקוד פיצוץ, כאן קודקוד, ראשית אתם עושים עבודה פיצוץ, נעשור לכל המילואימניקים שעשו את הבית, שאנחנו מאוד מאוד גאים בהם, ונעשה כל מה שהם רוצים וצריכים כדי שיעמדו במשימתם, ואתה תמשיך לדחוף קדימה. וקודקוד קיבלתי, יש פה מורל גבוה ואנחנו לא צריכים כלום. זכות האהבה של עם ישראל ואת הגאווה שלו בכם, וקדימה, לאט לאט, עד הסוף. מקודקוד פיצוץ, תישב.